טוב, שלום לכולם וברוכים הבאים לכנס של אקסלנס ניהול השקעות בניירות ערך ללקוחות ניהול עתיקים. שמי אלעד ואני המנכ"ל של החברה, ורציתי קצת לספר לכם גם על מה שקרה פה בשנה מאוד מאוד אינטנסיבית ומשמעותית לחברה וגם על התוכניות שלנו לעתיד, וזה אחד לא יקח הרבה זמן ולא יגזול את תשומת לב והפוקוס מהדבר הבאמת חשוב שבשבילו התכנסנו, שזה ההיבטים הכלכליים של שאנחנו מסתכלים על 2022, שעוד קצת שנה בטח בנקודת המוצא הנוכחית יותר מורכבת ויותר מאתגרת ברמת ההשקעות אפילו משנת 2021, שגם בה הייתה עדיין מגפה עולמית. אז קודם כל קצת עליי, אני בן 48, נשוי ואב לשלושה, אני גר במתן ואני מנהל את החברה בסך הכל שנה. חברת ניהול עתיקים עברה השנה מהפכה, או בוא נאמר מהפכה שהתחילה כבר לפני שנה וחצי, בכמה גזרות, ואני אפרט. אז במימד שהוא מימד של ממשל תאגידי ובעלות, אקסלנס החליטה שהיא ממקדת את תשומת הלב של לקוח הריטייל, הלקוח שהוא לקוח קצה בחברה שלנו, בחברה שנקראת אקסלנס ניהול השקעות בניירות ערך, וחברת ניהול עתיקים ככזו שמתקשרת עם לקוחות קצה, הצטרפה לפעילות נוספת שנמצאת בחברה שהיא פעילות הטרייד, המסחר העצמאי, ולפעילות אחרות שהיו גם לפני זה, פעילות ברוקראז' מוסדי ומתן אשראי, והפכה להיות חלק בלתי נפרד מה מנגנון ומהאופן שבו אנחנו מסתכלים על הדברים, בהיבט הזה של המערכת היחסים בינינו כחברה לבין הלקוח. למה זה היה חשוב? למה זה כל כך קריטי? כי אנחנו נמצאים בהתעצמות טכנולוגית, אפשר לומר, לפחות בהיבט שלנו, חסרת תקדים, עם השקעות בסדרי גודל של עשרות מיליוני שקלים, על מנת להנגיש, לאפשר, להקל ולייעל את רמת התקשורת שלנו איתכם, גם בהיבטים שהם היבטים פרסונליים, מן הסתם הרחבנו את הצוותים, הבינו אותם, אבל גם בהיבטים של היבטים דיגיטליים. כחברת בת של חברת של הפניקס, אנחנו גם נשקיע בעולם הדיגיטל, גם נשפר את האתר שלנו, גם כמובן, לדעתי, בחודש הקרוב נפתח את האפשרות למסחר דרך טיפ דיגיטלי, כל מיני דברים שלא היו פה בעבר, והחיבור הזה לפניקס, שהיא אימא מאוד מאוד עשירה ומאוד מאוד תומכת, אמור מאוד מאוד לייעל את הדיאלוג שלנו ומערכת היחסים שלנו עם הלקוח, להקל עליכם מאוד, גם לקבל אינפורמציה, גם לשאול אותנו שאלות, גם לקבל מענה מהיר וזריז, וזה משהו נסתם שייך לעולם החדש. בדיוק, אנחנו ננסה, אני מבין ששומעים איתי לא טוב, אני אנסה לקרוא. הוא שייך לעולם החדש ולנו מאוד מאוד חשוב להתקדם ולהתחבר גם לאופן שבו מנהלים תקשורת מהסוג הזה היום. אז מעבר לדבר הזה, להיבטים האלה של חיבור לפניקס וחיבור דיגיטלי, במהלך השנה וחצי האחרונות אנחנו עוברים מהפכה דרמטית, גם בתשומת לב שלנו וגם בפוקוס, מהעולמות שהם היו אולי יותר שיווקיים, זה לא שהם ניהלו פה השקעות לפני זה, עם צוותים רציניים, אבל הפוקוס בהחלט הלך לעולם ניהול השקעות, והוא קורה בשלושה רבדים, ואני ארחיב. הרובד הראשון, מי שמנהל את הפעילות היום, תמיר פרדר, היה מנהל ההשקעות הראשי של ניהול התיקים של פסגות, אחרי זה היה מנהל ההשקעות הראשי של הגמל של פסגות, והיום הוא מנהל את פעילות ניהול התיקים. אם בעבר הפוזיציה הזאת הייתה שמורה בעיקר לאנשים שיש להם איזשהו מרחב שיווקי, אז רגע, אני שומע שיש הד, אני אנסה לתקן את זה, אולי אם אנחנו נתקרב לכאן זה יותר פשוט. אז זה שומעים יותר טוב? שומעים יותר טוב? כאילו תעדכנו אותי דרך הצ'אט, אני רוצה להאמין שזה יעזור. אחלה, צצה. אז אני אדבר ככה. קודם כל, אז בהיבט הזה, תמיר פרדר הוא מנהל הפעילות, וכמו שאמרתי, אם בעבר המוקד היה על העולם השיווקי, אז היום אנחנו הרבה יותר ממוקדים בעולם ההשקעות, ומנהל הפעילות עצמו הוא מנהל השקעות מאוד מאוד מנוסה וותיק, שיכול לעזור להתפתחות ולהתקדמות ולשיפור שלנו במימד הזה, שבעינינו הוא המימד החשוב. בסופו של דבר, המוצר שלנו, יש בו שני רבדים, הרובד הראשון הוא ההשקעות, וזה
מה שאתם מקבלים כלקוחות, והרובד השני הוא רובד השירות. זאת אומרת שכשאתם צריכים אותנו מאיזושהי סיבה, נוכל לתת לכם מענה איכותי ועדיב ומכיל, וזה בסופו של דבר, אם אנחנו נצליח בשני הפרמטרים האלה לעמוד בציפיות שלנו מעצמנו, אז מן הסתם נמשיך להתקדם ולהשתפר. החברה הזאת בשנה האחרונה עשתה קפיצת מדרגה ברמת האיכות שלה והמיתוג שלה גם בשוק התאגידי וגם בשוק הפרטי. רואים את זה על המספרים, רואים את זה את קצב הגיוסים, רואים את זה בתשואות שלנו בתיקים. הדבר השני שתמיר עשה כשהוא הגיע לכאן, כי הוא הגיע לכאן בתור מנהל ההשקעות הראשי של ניהול התיקים, שינינו את המערך, את מערך ההשקעות שלנו. אם בעבר או בחברות ניהול תיקים אחרות, הניהול הוא ניהול ממוקד לקוח, זאת אומרת שיש לכל מנהל השקעות קבוצה של לקוחות שהוא מטפל בהם, והוא צריך להבין גם באגרות חוב, גם במניות, גם בשווקים בחול, גם באירופה. אמר תמיר בצדק שזה קצת מוגזם לבקש על גבול הבלתי אפשרי, והפכנו את היחידה ליחידה שהיא מתמקדת או ממוקדת פר נכס או פר סיגמנט. יש לנו היום צוות שמטפל באג"ח ישראלי, צוות שמטפל במניות ישראל וצוות שמטפל בחו"ל, שגם אותו אנחנו נפריד לשני החלקים של מניות וחו"ל, מניות ואג"ח, כששוב, ההתמחות הזו מאפשרת לנו, אחד, למקד את תשומת הלב במקומות החשובים, שתיים, לנהל את התיקים שלכם באופן הרבה יותר שוויוני והוליסטי ביחס לפערים בין אחד לשני. זה לא שמישהו חושב שטסלה היא מעניינת ואז כל התיקים מתמלאים או חלק מהתיקים מתמלאים בטסלה. הדיונים הם הרבה יותר דרמטיים, הרבה יותר משמעותיים, הרבה יותר עמוקים, וזה פלוס גדול. גם את ועדת ההשקעות שלנו שדרגנו והגדלנו. היום מי שנמצא בוועדת ההשקעות, יו"ר ועדת ההשקעות, הוא ברק סורני. מי שלא מכיר, היה גם מנכ"ל חברת ניהול התיקים של פסגות וגם מנכ"ל פסגות בעבר. ואנחנו מאוד מאוד גאים על הנוכחות שלו כאן, הוא מביא המון המון ניסיון וידע גם לדיונים הפנימיים שלנו בניהול ההשקעות, והוא הצטרף לצוות הקיים של אורן אייכל, שהוא כנכלן באמת מהשורה הראשונה, והצוות הפנים אקסלנסי שלנו עם דעותיו ורעיונותיו, ואנחנו רוצים להאמין, זה לא תמיד קורלטיבי, לפעמים אתה יודע הרבה ומכיר הרבה, ואפילו יש לך איזה הנץ' רלוונטי, ועדיין זה לא תמיד מתורגם ברמת התשואה בתיק, אבל אנחנו בהחלט מאמינים שלעשות את זה נכון, לאורך זמן, ייצר תוחלת חיובית, ואנחנו מכוונים לסיטואציה הזאת. אז דיברנו על השירות, גם בהיבט של ליבוי הצוותים וגם בהיבט הדיגיטלי, דיברנו על ניהול ההשקעות, שבאמת אני חושב אחד, אני יודע שחברות ניהול תיקים אחרות מתנהלות קצת אחרת, אני חושב שהדרך שלנו מוכיחה את עצמה, גם רואים את זה במספרים, ושוב, אנחנו גם בודקים את עצמנו כל הזמן. אבי, שמיד ידבר על הצפי שלו ל-2022, מנהל השקעות הראשי, מאוד מאוד מוערך, עם יכולות משמעותיות, וזה אמור להשתקף גם בתיקים. זהו, רציתי פעם אחת להזמין אתכם, לכל מי שיש לו רעיון, שאלה, עניין, אנחנו גם זמינים, גם תקשורת פתוחה, מערכת היחסים היא מאוד מאוד שטוחה, גם בינינו לביניכם וגם בינינו לבין עצמנו, ואנחנו מאוד מאוד היינו רוצים שתרגישו בנוח ותרגישו בבית עם כל סיטואציה שבה אתם אנחנו נדרשים לספק תשובות או עזרה או להדגיש עד כמה השירות שלנו שירות וואו. ומהצד השני, שוב, אנחנו מוקירים ומאוד מאוד מעריכים את מי שבחר להיות לקוח של אקסלנס. אנחנו מודעים לאחריות הכבדה שיש על הכתפיים שלנו, אנחנו לא רואים את זה כעניין מינורי בכלל, אנחנו יודעים שיש אלטרנטיבות אחרות, ואנחנו ממשיכים להתקדם ולהשתפר, כדי שבסופו של דבר נהפוך להיות ברובד הראשון לא פחות ממצוין, בטח יותר טובים מהאלטרנטיבות שיש בעולם האחר. אז שיהיה לנו המון המון הצלחה, ו-2022 מוצלחת, ואני מקווה שתהנו ותפיקו תועלת מהמשך הערב. תודה רבה. אני רואה שאלה שמתייחסת לבלקרוק, אני לא התכוונתי לענות את השאלות, אבל לזה אני כן אגיד. בעולם של נכסים אלטרנטיביים, הפניקס עושה מהלכים סופר דרמטיים, שאני מקווה שבסופו של דבר ישתרשרו גם ללקוחות אקסלנס, או אני אגיד, זה לא רק עניין של תקווה, זה גם משהו רלוונטי, ובו בסופו של דבר המוצרים האלה, כמו מוצרי בלקרוק,
במוצרים אלטרנטיביים נוספים, שעוברים את הגייט קיפר, את מנהל ההשקעות הראשי של הפניקס, יוכלו להיות רלוונטיים גם ללקוחות של ניהול תיקים של אקסלנס, בטח הלקוחות הקשירים, כי אלה מוצרים אלטרנטיביים, והמטרה שלנו, יש לנו עוד רעיונות ועוד תכנים, לקחת את הכוח של הקבוצה המפוארת הזו של הפניקס, ולהנגיש אותה גם ללקוחות שהם לקוחות ניהול תיקים של אקסלנס. הסינרגיה של אקסלנס לתוך הפניקס דרמטית. מאז חילופי המנכ״לים בפניקס והמינוי של אייל בן סימון, האקסלנס היא ממש זרוע פיננסית של הפניקס, כך אנחנו מקבלים את ההתייחסות מהם, ואנחנו מאוד מאוד שמחים וגאים על ההזדמנויות שהם נותנים להם. נכון להיום, בוא נאמר, למשקיעים קשירים דרך ניהול התיקים, דברו עם יש הלקוחות שלכם, אם אתם עומדים בכללים, זה לדעתי סופר רלוונטי, נראה איך אנחנו מקדמים גם את העניין הזה. סיידר, אז זהו בינתיים, שוב, תהנו ותשכילו גם אמיר, שהוא באמת אחד הכלכלנים הכי טובים ורדיקליים בישראל, בטעות, הוא גם צודק אחר פעם אחר פעם, אבל הוא בהחלט רדיקלי, וגם אבי, יש להם הרבה מה להגיד ומה לתרום לשיח, אז שיהיה לנו בהצלחה שוב, ואנחנו כאן בשבילכם, והמון המון תודה. תודה רבה אלעד. תודה אלעד. טוב, ערב טוב לכולם. אני אמיר קהנוביץ', אני כלכלן ראשי של קבוצת הפניקס אקסלנס, ואיתי נמצא אבי קמחי. אהלן, ערב טוב לכולם. מנהל השקעות ראשי של האקסלנס ניהול תיקים. אני רוצה קצת לשתף אתכם איך אנחנו רואים כל מיני סוגיות שבולטות היום, ובטח כולכם נתקלים בהן בתקשורת, סביבכם. יש לא מעט דברים שמעלים שאלות, למשל התמחור של מניות הטכנולוגיה, שאנחנו רואים אותם קצת חוסר יציבות מתחילת שנה ומעלה שאלות, הסיפור של העלאת ריבית שבא על רקע הזינוק באינפלציה, ובכלל לאן האינפלציה הולכת ומה, איך אנחנו מסתכלים על זה כגוף, כפניקס אקסלנס עם כל השלוחות שלנו, ואיך עדיין למרות כל הסיפורים האלה, אני רוצה להראות לכם דיווחים של חברות, ואנחנו מגלים גם תוצאות של חברות שהמצב שלהם ממש טוב. השילוב הזה מעורר הרבה שאלות והרבה תהיות, ואני רוצה לשתף אתכם באיך אנחנו רואים את המצב. אבל קודם כל אני רוצה להתחיל איתכם משהו מאוד יסודי בהשקעות. דווקא אני לוקח אותו לשוק הנדלן. בסופו של דבר אנחנו כמנהלי השקעות, מה מעניין אותנו? אנחנו מעניין אותנו תשואה. תשואה, ולא משנה לנו איזה נכס זה, אם זה מניות, אם זה אג"ח, אם זה נדלן, כל דבר אנחנו מוכנים לקנות, אם הוא נותן לנו תשואה, וככה אנחנו מעריכים את השווי של הנכס. וכלל אצבע מאוד שיטה בסיסית לעשות הערכות שווי, איך אנליסטים עושים הערכת שווי, הם מסתכלים מה הרווחיות של חברה מסוימת, מה הצפי רווחיות שלהם העתידי, ואת כל הרווחים צריכים להביא להווה באמצעות ריבית, וככה בפעולת חילוק די פשוטה אנחנו מקבלים את השווי של הנכס. אם אני אקח דוגמה, דירה פה מקרובים קרובים, דירה שמוזכרת ב-10,000 שקל בחודש ל-12 חודשים, והריבית האיוון שלה, שתכף נדבר על הריבית הזאת, שהיא קריטית לעולם שבו אנחנו נמצאים, אני מאבן בריבית הזאת, השווי של הדירה פה צריך להיות 4 מיליון שקל. אבל מה? תלכו לשם ואתם תראו שזה לא בדיוק המצב. אם למשל, אני חושב אם אני חושב ששכר הדירה יעלה ב-2.5%, שזה בעצם בערך מה שעולה עם שכר הדירה בישראל, אם אנחנו שמים בצד את העליית מיסים שהייתה פה על קניית הדירה, אז אנחנו רואים שהשכר דירה עולה ל-10,250. ההשפעה של עלייה כזאת בשכר הדירה על השווי של הנכס, אתם רואים בסך הכל 100,000 שקל עלייה, לא משהו קריטי. בבחינת השקעות, זה הרווח הון שהבנם יצר, מי שהחזיק בבית, חוץ מהשכר דירה השוטף שיש לו פה, השווי של הבית עלה. השווי הזה מאוד מעניין אותנו כמנהלי השקעות, כי אנחנו מסתכלים על חברה מסוימת, ואנחנו רואים מצד אחד את הרווחיות שלה, מצד שני אנחנו מניחים, האם החברה הזאת תהיה בטוחה יותר בעתיד, ואנחנו נצליח לקבל רווחי הון גם. הרווחי הון האלה יכולים לעשות לכם, אתם מסתכלים על אג"ח, ואתם אומרים, זה תשואה נמוכה באג"ח קונצרני, אבל רווח ההון יכול לייצר לכם שם רווח פנומנלי, ואנחנו יודעים שזה הרבה שנים קורה, וזו סוגיה מאוד קריטית, אבל תראו מה קורה כשהריבית יורדת. אני נשאר עם השכר דירה של 10,000 שקלים, מוריד את הריבית מ-3 ל-2.5%,
השווי של הדירה שלי מתפוצץ למעלה ל-4.8 מיליון שקל, זה כבר רווח של 20%, זה כבר עלייה מטורפת, בגלל זה הריבית מאוד מעניינת היום את המשקיעים, ואתם תראו שכולם מדברים מה יקרה עם הריבית, מה יקרה עם הריבית, ואנחנו רואים את האינפלציה, ובעולם מדברים בארצות הברית על הרבה מאוד העלאות ריבית השנה, אז מה יקרה, האם אנחנו בסכנה פה ההשקעות שלנו, אבל פה יש נקודה שחייבים להבין אותה, כשאנחנו עושים את כל החישובים האלה שתיארתי לכם כרגע, לא משנה, לא אמרתי לכם, זה נדלן, מניה או אגח, אנחנו לא באמת לוקחים את ריבית בנק ישראל, שהיא 0.1. אתם רואים, סימנתי לכם אותה בצד ימין, X, היא לא רלוונטית, לא מעניינת אף אחד. הריביות שבהן מאבנים, זה הצד השמאלי. זאת ריבית האיוון, זה הריבית שחוזים שתהיה בעתיד, פלוס מרווח סיכון מסוים. עכשיו, הדבר הזה הוא חמקמק, כי למשל, בואו תראו מה קורה היום, השוק מצפה כבר להעלות ריבית. תראו, זה הריבית שהשוק מצפה בישראל לעוד שנתיים. אתם רואים את העלייה שפה הייתה. השוק כבר, הריביות עלו בשוק, הם לא מחכים למשה, ליוסי, לא משנה למה שיגיד לנו, הריביות הולכות להעלות, הם כבר יודעים את זה. השוק כבר מתמחר שהולכות להיות פה הרבה מאוד העלות ריבית. והריביות עלו, אבל שוק המניות לא קרס. זאת אומרת, הוא נחלש, אגב, אנחנו נכנסים לבפנים, לתוך שוק המניות צוללים, מי בעיקר נפגע? תסתכלו מי. או זה חברות טכנולוגיה, שכרגע הן לא רווחיות כל כך, רוב הרווחים שהן צפויים בעתיד להגיע. בגלל זה הן מאוד רגישות לריבית, כי הרווחים הן לא עכשיו. הן בעיקר תלויים בריבית הזאת, כי הרווחים שלהן צפויים להגיע בעתיד, והן באמת נפלו פה בצורה מאוד חדה, אבל למרות כל הנפילות הקיצוניות שאני מראה לכם פה, זה אפילו יותר מ-50%. בחלק מהמקרים. כן, בחלק מהמקרים זה גם יותר מ-50%, הסגמנט הזה של הריביות, שוק המניות לא נפל בעוצמות האלה. למה? פה כתוב סקטור הטכנולוגיה בכותל, וסמפיר הזה טעות, אני רק עכשיו שמתי לב לזה, זה סקטור האנרגיה. סקטור האנרגיה זינק בשנה האחרונה ב-100%, אתם יכולים להבין למה? כי מחיר הנפט מזנק. תראו מה קורה לו, הוא כמעט מגיע כבר ל-$100 חבית, שאנחנו הכרנו אותו ברמות של $40, אפילו אתם זוכרים, ב-2020 הוא היה לכמה ימים, מינוס $40. אז העלייה הזאת במחיר כמובן הרימה את כל חברות האנרגיה, ובסוף, למה הרי עלו הציפיות לריבית? בגלל אינפלציה, אבל האינפלציה זה הנפט. זאת אומרת שהעליית מחיר הנפט היא אומנם יוצרת ציפיות לאינפלציה, אבל היא גם תומכת מאוד בחברות האנרגיה. ואם מנהל השקעות יודע להיות בחברות האנרגיה, הוא יכול להרוויח גם בתקופה כזאת, אם באמת העליית ריבית מגיעה מהכיוון הזה. אמיר, בוא נחזור רגע לשקף אחד אחורה, נראה לי זה שקף מעניין עוד אחד. עצם העובדה שמראים פה שהריבית הצפויה כבר זינקה בשוק, זה אומר שבנק ישראל בעצם מאחורי העקום, כלומר, המסרים שהוא אומר לנו שהריבית לא צפויה עדיין לעלות, שהשוק אומר משהו אחר? כן, האמת היא, הרבה פעמים באמת אנחנו רואים תופעות שבנק ישראל בכיוון אחד, השוק בכיוון אחר, בדרך כלל השוק צודק יותר. Okay. השוק יודע ללחוץ את בנק ישראל, אותנו מה שמעניין קודם כל זה השוק, כי בסוף אף אחד לא מאבן בריבית בנק ישראל, כמו שאמרתי לכם, כולם מאבנים בריבית של השוק, אבל מאוד משנה באמת מה יקרה בעתיד. מה יקרה עם הריבית בעתיד, ואני אדגים את זה תכף בעוד נקודה, אבל דיברתי אתכם שמצב החברות טוב, אנחנו מקבלים את הדוחות של החברות, והנה היום פרסמו נתונים על התוצר בישראל, ברבעון הרביעי, יצא שם שצמחנו ב-16%. אתם יודעים מה קורה ברבעון? אנחנו בקצב שנתי, בשינוי שנתי, מעל 8% צמיחה כלכלת ישראל ב-2021. למעשה התוצר לנפש בישראל, לפי החישובים שלי, כבר חצה את $50,000 לנפש. זה אומר שאנחנו היום, מבחינת תוצר לנפש, עברנו את צרפת, בריטניה, יפן, כמובן שספרד ואיטליה, ולדעתי אנחנו גם עברנו השנה את גרמניה, פעם ראשונה בהיסטוריה שהתוצר לנפש בישראל במונחי דולר עכשווי גבוה יותר מגרמניה, לדעתי זה מה שאנחנו... אני חושב שהשקל גם תרם לזה הרבה. כמובן שההתחזקות של השקל, והשקל לא סתם גם התחזק, בגלל הכלכלה המקומית שבאמת הייתה חזקה, אז הנתונים טובים מאוד של הכלכלה הישראלית, אנחנו נראות את זה גם בשיעור האבטלה הנמוך, אבל בואו תראו משהו מעניין, יש פה סקר של מנהלי רכש בחברות העשייה בארצות הברית, סקר סופר מעניין את השוק, השוק מאוד מגיב לסקר הזה, ובעצם שואלים פה את החברות לגבי כוונות התרחבות שלהם בעתיד, אתם יכולים לראות את הקווים האדומים, העמודות האלה, הברים האדומים האלה, אלה תקופות בהיסטוריה של תקופות ריסשן, של מיתון בארצות הברית, אתם יכולים לראות שבדרך כלל לפני שמתחיל מיתון כבר יש סימנים,
כבר החברות מתחילות לדווח על שיש קיבלו פחות הזמנות, שמתכוונות לגייס להעמיס פחות מלאים, שפחות גיוס עובדים. זה לא המצב היום. החברות מדווחות לנו פה על איזושהי התפוצצות בפעילות הכלכלית שלהם, שהן מקבלות מלא מלא הזמנות, שהן צוברות, שהן מנסות להדביק את הקצב של הביקושים, שהן רוצות לגייס עובדים, אז אנחנו פה רואים, לא סתם יש צפי להעלות ריבית, אתם מבינים? כי הכלכלה מאוד חזקה, ראיתם את זה מנתוני התוצר, כי החברות מדווחות על התרחבות. וכי הריבית מאוד נמוכה. כי הריבית נמוכה, אבל מה שאני אומר בשורה התחתונה, ששוק המניות לא בהכרח יורד בגלל עליית ריבית, כי אם הסיבות הן טובות, כמו שאנחנו רואים, אז הכוחות מאזנים את עצמם, ולפעמים השיווי משקל הוא לעלייה, ותכף אני אראה לכם את זה בשקף הזה, תראו את הריבית, שמתי דווקא את הריבית בארצות הברית שהיא יותר ארוכה, זה הריבית בארצות הברית, אתם רואים בקו הכתום, והקו הכחול זה מדד מניות ה-S&P 500 בארצות הברית. אתם יכולים לראות שתקופות של העלאות ריבית, סימנתי אותן במסגרת ירוקה, אתם יכולים לראות שכל פעם, לפחות בעשורים האחרונים שהיו העלאות ריבית, זה בדרך כלל קרה עם שוק מניות עולה, וזה לא סתם, זה לא מקרי, כי מעלים את הריבית שהמצב טוב. אם פתאום מתחיל להיות מצב לא טוב, אז לרוב לא מעלים את הריבית, אז יש פה קצת ביצה ותרנגולת, אבל בסופו של דבר בנקים מרכזיים, אם השוק נופל, הוא לא ממהר לעלות הריבית, ככה שאם אנחנו חושבים על סיכון מסוים, יש אפילו אמרה בהשקעות שאומרת, כשהריבית מתחילה לעלות, כנס לשוק המניות, צא ממנו בעלה אחת לפני האחרונה. אומרות שבדרך כלל כששוק המניות יורד, גם הריבית יורדת. רואים פה בעשר שנים הקודמים. עכשיו באמת זה קשור למשהו ציינת קודם, אבי, זה באמת הגרף שהראיתי לכם של הציפיות לריבית בעוד שנתיים. מאוד ויזואלי. אבל רציתי להראות לכם מה קורה במציאות, אז לקחתי את הריבית בפועל, זה בישראל. לקחתי את הריבית בפועל בקו כחול, והזזתי אותה שנתיים אחורה כדי לראות עד כמה השוק צדק. אתם יכולים לראות שלפחות פה בעשורים האחרונים, השוק אף פעם לא צדק לגבי הריבית, הוא תמיד חשב שהריבית תעלה יותר ממה שבסוף ילדה בפועל. גם ב-2018 היה פה עלייה מאוד משמעותית בציפיות להעלאות ריבית, גם למעל אחוז, בפועל זה לא הגיע והריבית חזרה לרדת, אז זה שהשוק היום מצפה שהריבית בישראל תגיע ל-1.6% בעוד שנתיים, בואו נראה את זה קורה בפועל. אגב, לא אני גיליתי את התופעה הזאת, זו תופעה עולמית ידועה, שהשוק מתמחר תמיד אקסטרה להעלאות ריבית, יש כאלה שהם טוענים שזה פרמיית סיכון שהשוק דורש, פרמיית נזילות, פרמיית זמן, יש הרבה סוגים של למה השוק מתמחר כל כך הרבה להעלאות ריבית. אם הריבית בפועל לא תעלה כמו שהשוק מצפה, ההשפעה מבחינת השוק זה כמו הפחתת ריבית. ולכן, אם היא לא תעלה ל-1.6%, העלאת ריבית מתונה יותר, גם שזאת העלה, יכולה להיות מאוד מאוד חיובית לשווקים, וצריך לקחת זה גם בחשבון, ככה שזה בשורה התחתונה, על החלק של הריבית, זה לא פטאלי שאומרים לנו מה יקרה לשוק, אנחנו רואים שרוב התקופות השוק עולה, יש סקטורים שנהנים מאותן תופעות שגרמו להעלאת ריבית, ובסוף בואו אני רוצה לראות לכם דבר סופר מעניין שאני עוקב אחר הרבה שנים, זה הריביות הארוכות. הריבית באמת עכשיו יש ציפיות שהיא תעלה, ואתם יכולים לראות שגם הריבית ל-30 שנה, שזה באמת ריביות אולטרה ארוכות, אתם יכולים לראות שהייתה פה עלייה ל-2.3% בריבית ל-10 שנים בארצות הברית, ל-30 שנה בארצות הברית. אבל כשאני עושה קצת זום אאוט, מהנישה הקטנה שאנחנו נמצאים בה, אנחנו רואים שהתופעה של המגמה ההיסטורית היא של ירידות ריבית היסטוריות, ואנחנו, ולא רק אנחנו ככלכלנים, גם בשוק וגם באקדמיה, נשים את התופעה הזאת להבין אותה יותר לעומק, מה גורם לריביות האלה לרדת לאורך כל כך הרבה שנים, ובטח אתם זוכרים את עצמכם לפני 10 שנים, שהייתם אומרים, מה הריבית של 3% זה ריבית נמוכה מדי, ולפני 10 שנים לפני כן ריבית של 6% או 8%, מה זה, זה נמוך מדי, וכל פעם מופתעתם לראות שהריביות רק ממשיכות לרדת ולרדת ולרדת, וגם עכשיו שמדברים על כל כך הרבה העלאות ריבית, בסוף למה מדברים? שתוך כמה שנים, 1.6, עוד קצת למעלה. אז כלכלנים מנסים להבין למה הריביות יורדות, וזה אולי משהו שאני רוצה להדגיש, אני חושב שהוא משהו שכולנו צריכים בסוף להבין אותו, כי אנשים שחיים בעולם הזה. אתם כולכם, כל מי שבכנס הזה, זה אנשים שחוסכים כסף, נכון? אבל אתם צריכים
שמישהו גם ירצה את הכסף הזה ממכם. לא סתם, אנחנו מנהלי השקעות, מקבלים כסף, אנחנו צריכים לחפש מישהו שיקח את הכסף הזה וירצה איתו השקעות. עכשיו, מה קורה אם נכנסים אלינו בבוקר יותר אנשים שרוצים לחסוך דרכנו, ופחות אנשים שרוצים ללוות דרכנו, או לעשות השקעות לצורך עיניים הכסף שלכם. לא דווקא, זאת אומרת, אני מדבר על כל הקבוצה שלנו, ולא רק הקבוצה, כל המוסדים בארץ. מה עושים? אין ברירה. ואני רוצה לחסוך לפנסיה, תגיד לו, לא, אף אחד לא רוצה את הכסף, אתה תקנה נכסים, ואתה פשוט תוריד את הצועה הגלומה שלהם יותר ויותר למטה. ובואו תראו פה, דבר סופר מעניין. יש פה שיעורי חיסכון, אני לא, אני באמת שאני לא מכיר את כולם, אני לא מכיר אתכם, כן? לא, לא יודע, אני לא מכיר את האנשים. אבל בלי לראות אתכם, אני מניח שרוב האנשים פה הם לא בשנות ה-20 שלהם. כן? תסתכלו פה נתונים מארצות הברית, שיעור חיסכון. אתם רואים ששיעור החיסכון בקבוצות של עד גיל 34 זה שיעור חיסכון שלילי, זה אנשים שבעיקר לובים כספים. כל שעולים בקבוצת הגיל, שיעור החיסכון גדל, וזה טבעי, זה הגיוני, אנשים מרוויחים יותר, הילדים פתאום יצאו כבר מהבית, לזה את כל ההוצאות של הילדים, הקרן פנסיה גדולה יותר, קיבלנו מענקים, הבית כבר בבעלותנו, וכבר משכנתא לשלם באיזשהו שלב. אז אנשים מבוגרים יש להם יותר חיסכון, וזה דבר טבעי והגיוני, אבל מה קורה בעולם? אנחנו יודעים כבר משנות ה-80 לירידה מאוד בולטת בשיעורי הילודה, והתארכות בתוחלת החיים. שתי התופעות הדמוגרפיות האלה גורמות לאיזשהו היפוך של הפירמידה ממעט מבוגרים והרבה ילדים למעט צעירים והרבה מבוגרים. והדבר הזה גורם לנו להרבה מאוד השקעות, בהרבה מאוד חיסכון ומעט שלובים כסף, והדבר הזה לוחץ על התשואות למטה, ואתם תראו שכל הזמן נכנס לשוק עוד כסף. אני יכול לכם בעיניים של הפניקס, אנחנו כל חודש נכנס לנו מיליארד שקל, כסף חדש של אנשים שרוצים לחסוך, ואנחנו מכניסים את זה לשוק. אז בזמן שכולם מדברים על מה קורה פה, וזה מסוכן וזה מסוכן, בכובע השני שלהם הם ממשיכים להפקיד כסף לשוק, ודוחפים את השוק למעלה. אתם יודעים, יש פה כוח מאוד מבני, מאוד מאוד חזק, שדוחף את השוק לעלייה, והוא ימשיך לדחוף את השוק לעלייה, כי המגמות הדמוגרפיות האלה נמשכות, ובואו תראו פה הערכות של World Economic Forum, הם מעריכים שב-2015, היקף החיסכון הפנסיוני בעולם היה 70 טריליון דולר, והוא צפוי עד 2050 להגיע ל-400 טריליון דולר, פה בגרף חלוקה גאולית, שבשחור זה מה שהיה ב-2015, ובעברות הזה זה מה שיהיה ב-2050, חשוב לציין שאתה מתכוון על הפניקס, אבל התופעה היא כמובן תופעה גלובלית. כן, כן, בדיוק. יש, החסכונות גדלים בקצב מאוד מהיר, אז אם מישהו, אתם יודעים, אני רוצה לדלג. מאוד בולט לעין אוכלוסיית סין שהיא ב-30 שנה הקרובות. אני רוצה לדלג לשנייה, לפה. כן, אז אז תסתכלו, תראו פה סתם, קרובים קרובים עם הבית שלהם, מה קרה לשווי שלו לאורך השנים, ומה, איך הביקוש גרם לעלייה שלו. תראו, אני פה רואה את חנה מרון ואת יורם גאון. כן, ואת יורם גאון יושבים עם מישהו, אני לא יודע, זה נראה כמו איזה בנקאי או משהו, ויכול להיות שזה יועץ השקעות, ותוכנית הזאת שודרה בין 83 ל-86, ו... הוא אמר להם, בואו תיכנסו לשוק המניות, אז הם התחילו לצחוק. אבל אתם יכולים לראות בגרף ההיסטורי פה, משנות ה-40 של המאה הקודמת, איך זה מדד ה-S&P 500, איך הוא בפועל המשיך לעלות ולעלות, ומה לא קרה בדרך. אינפלציות, דיפלציות, מלחמות, העלות ריבית, הפחתות ריבית, בועות, איזה יומים שלא קרו, בסוף אנשים ממשיכים לחסוך כסף, והכסף נכנס ונכנס ונכנס, אז נכון, יש תנודתיות לאורך הדרך, והתנודתיות לא נמוכה ולא לא, נמוכה לכולם, יש אנשים שנוח להם יותר ונוח פחות, בגלל זה יש לנו הרבה כלים שאנחנו, שימו לב לתיקים שאתם מנהלים אצלנו, התיקים הכללים, אתם תראו שהם מאוד יציבים יחסית, הם לא מתנדדים כמו מניות, אנחנו משתמשים בהרבה מאוד מכשירים פיננסיים, ואבי ירחיב על זה יותר, ובסופו של דבר, מה שחשוב זה להיות בשוק, ליהנות מהכניסה הזאת, וכל אחד שהוא מצליח לגייס כסף ולהכניס אותו בשלב מוקדם, אנחנו רואים שהוא בסופו של דבר, אין, לא תמצאו אנשים, גם אנשים שנכנסו בערב של מפולות, אין אחד שמצטער על זה היום, כן? בסופו של דבר, הכסף הזה עובד ועושה תשואה,
ולהפך, אפילו האינפלציה גורמת לסיכון למי שלא נמצא בנכסים ריאליים, ומניות זה נכס ריאלי. זהו, אז בסימן קרובים, אני אעביר לאבי. אוקיי, תודה רבה. אנחנו ניתן זמן בסוף ונענה על כל השאלות שאנחנו עושים בשלב הזה מהצ'אט שלנו שפתוח לשאלות. תרגישו בנוח להמשיך לשאול. אני מקווה שלכולם יהיה את הסבלנות ויהיה לנו מספיק זמן לעבור על כל השאלות שנשאלו עד פה. אז ברשותכם, אני אמקד את המספר שקפים שאני אשוחח עליהם ונעבור עליהם מהר, על מנת שבאמת יהיה לנו את הפנאי והזמן לעבור על זה. שקף ראשון מתייחס פה בעצם להנחות, איזה עולם כלכלי אנחנו הולכים לחוות במהלך 2022. לאלה מבינינו שעוקבים אחרי השווקים בצורה יומיומית, אפשר להגיד שבאמצע חודש פברואר אנחנו מרגישים כאילו עברנו כבר שנה שלמה עם פתיחת השנה הסוערת בשווקים בשנה הנוכחית, אבל בתחילת השנה וגם מדי שנה אנחנו מייצרים איזשהו תרשים מסוים שעובר על ה-base scenario, על התסריט הבסיס שאנחנו צופים לכלכלה הגלובלית וגם המקומית לשנה הנוכחית. תסריט הבסיס שלנו השנה היה ונותר, למרות כל התנודות בשווקים, צמיחה שמתמתנת משיעורים המאוד מועצים שחווינו בשנה שעברה, שנת ריקאברי בשווקים ובכלל בכלכלה, וגם התמתנות בלחצים האינפלציוניים המאוד מאוד מהותיים שאנחנו חווים במהלך, הייתי אומר, 18 חודשים האחרונים במיוחד, אלו הם היו ונותרו תסריטי הבסיס שלנו לסביבה הכלכלית, שגוזרת התנהגות מסוימת שלנו באפיקי ההשקעה שאנחנו משקיעים בהם. הריבית הריאלית, אנחנו דיברנו מקודם על ריביות ודיברנו על אינפלציה וכדומה, אבל לא קשרנו כל כך את המשמעות של שניהם ביחד. הירידה הקונסיסטנטית לאורך הטווחים המאוד ארוכים שדגמנו בשקפים של אמיר, מראה שבאמת הריבית ירדה באופן קונסיסטנטי לאורך כל התקופה שדגמת, אני חושב ששמת את זה מ-1980, אבל כן. אם ניקח את הגרף אפילו היסטורית יותר, אנחנו נראה שגם אז הריבית המשיכה לרדת. הריבית הריאלית זה בעצם לקחת את הריבית פה, כרגע אנחנו דוגמים את הריבית בארצות הברית, שזה בעצם ה-10 שנים האמריקאית, פחות הסביבה האינפלציונית לתאריך הדגימה. ככל שהריבית הריאלית היא שלילית יותר, היא מהירה באור חיובי יותר על כל אפיק השקעה אחר שמניב תשואות חיוביות. אני בטוח שנתקלתם במונח שנקרא טינה, שזה אומר there is no alternative, מלהשקיע בשווקי המניות. הריבית הריאלית שלילית, אבל מה שאנחנו רואים מתחילת השנה הזאת זה היפוך מסוים במגמה שמאוד מאוד התעצמה במשבר הקורונה. היפוך מגמה הזה נובע מציפיות השוק בעצם להעלאות הריבית, שנגזרות בטווחים הארוכים לעליות תשואות, שבעצם משפיעים על שינוי המגמה הזה בריבית הריאלית. חשוב לציין שגם לאחר ההיפוך מגמה הזאת, אנחנו עדיין נמצאים בסביבה של ריבית ריאלית שלילית, וגם הצפי שלנו שנשאר כך במהלך השנה הנוכחית. שוק המניות, דובר עליו הרבה בשנה שעברה, אני זוכר הרבה מאוד פרסומים שמדברים על התיקון שצריך לבוא במהלך כל 2021, הרבה מאוד משקיעים ציפו וחיכו לתיקונים מגל תחלואה לגל תחלואה, ואותם תיקונים יענו לבוא, או גם אם הם קרו, היו מאוד ממוקדים ומאוד מהירים. אבל מה שאנחנו חווינו מתחילת השנה, שבאמת אמיר גם נגע בזה, בעיקר בסקטור הטכנולוגיה, זה התקבצות מכפילים באזורים, נקרא לזה, המאוד מתומחרים של שוק המניות. זה, התמחור מחדש הזה נגע בכל השוק, והגיע לכל השוק, אבל הוא השפיע מהותית באמת על החברות, כפי שאתה ציינת, שהערך הגלום בהם המהותי, הוא בסוף הערך, כלומר, שהן הפסדיות בתקופה הזאת, אבל הצפי הוא שהרווחים העתידיים שלהם יגיעו בעתיד, ועל כן שיעורי האיוון שמאבנים את הזרים המזומנים שלהם, רובו נמצא בערך הטרמינלי, כלומר, בהמשך. המניות הללו בעצם המניות העתיד, כאן אנחנו דוגמים את ארק, אני בטוח שאתם מכירים את תעודת סל הזאת.
כל התשואה העודפת שאותה תעודת סל רשמה במהלך משבר הקורונה, כי אנחנו יודעים, הייתה נהירה מאוד רצינית במהלך המשבר לחברות טכנולוגיה, פתרונות, שנבעו מהרבה מאוד סיבות, אבל גם אחת מהסיבות הייתה הריבית המאוד נמוכה והריבית הריאלית השלילית. כל אותם רווחים במהלך התקופה הזאת של ימים היו כבר פי 2.5 מהתנהגות של ה-S&P, נמחקו במהלך, הייתי אומר, השנה האחרונה, והתעצמו מאוד בששת החודשים האחרונים. אני מציג לכם פה את תשואות מדדי המניות העיקריים בשנת 2021, ואנחנו יודעים שהתמונה היא אינה אותה תמונה שאנחנו רואים במהלך השנה הנוכחית. רק שנייה בבקשה. גם תשואות שוק המניות הישראלי, השוק שתפקד מאוד מאוד טוב במהלך שנת 2021, ממשיך לייצר תשואות עודפות אל תוך שנת 2022. זה לא מדד צופה, זה לא נתונים צופי עתיד, אבל אלה הם הנתונים נכון להיום. אנחנו רואים בשוק המקומי ובשוק המניות המקומי שוק חשוב בתמהיל תיקי ההשקעות שלנו. אני רוצה לגעת קצת על איזושהי אמונה מסוימת, פלה, הייתי אומר, שלא מקבלת אישוש בסטטיסטיקה ההיסטורית, שאם שוק עולה בצורה מאוד מאוד קיצונית בשנה מסוימת, אז הוא חייב לרדת שנה אחרי זה. זה יכול אולי לטווחי זמן מאוד קצרים להיות נכון, אבל ברמה אבסולוטית, מבחינת ההיסטוריה, הנתון הזה הוא לא נכון. יש פה שקף שמציג באמת דגימה של כל השנים שבהם השוק עלה מעל 27%, לצורך העניין מה שה-S&P עשה שנה שעברה, ואת התנהגות השוק, ה-S&P, שנה לאחר מכן. ואנחנו יכולים לראות שהערך החציוני שנדגם מ-1938 ועד השנה, הוא חיובי, תשואה של 16.3%. מבחינת ריסק פרימיום, האקוויטי ריסק פרימיום, בעצם מרווח ההשקעה בין התשואה הגלומה במדדי המניות לתשואה חסרת הסיכון ל-10 שנים בארצות הברית, אנחנו יכולים לראות שהממוצעים ארוכי הטווח של פרימיית הסיכון בשוק המניות, הם לא נמוכים כפי שהם היו בדגימות אחרות שראינו בהיסטוריה בשנות ה-90 ושנות ה-2000, שבהם הייתה ריבית גם משמעותית גבוהה יותר, ועל כן אני חושב שזה מאיר באור חיובי עדיין על ההשקעה ארוכת הטווח במדדי המניות. נתון שרציתי לדגום אותו זה נתונים אינפורמטיביים על, על, על שנה שעברה, על המשמעות בניהול אקטיבי, של חשיפות בשוק המניות, זה נכון בארצות הברית וזה נכון בארץ וזה נכון בכל מקום, אבל היה חשוב לי להראות את השקף הזה משום שאנחנו יכולים לראות את השונות, דגמנו לרגע באחד מהשקפים שלך את סקטור האנרגיה, ואנחנו יכולים לראות את ההשפעה של אותו שינוי של מחיר חבית הנפט על הביצועים היחסיים של כל סקטור בארצות הברית. ניתן לראות שההשקעה האקטיבית בסקטורים מסוימים על חשבון סקטורים אחרים יכולים להוביל לתוצאות עודפות לאורך זמן. אני רוצה להתייחס בקטנה על עוד איזושהי קלישה מסוימת שטוענת שאם הפד או אם בנק ישראל הולך להוריד את הריבית, זה אומר שבטוח שוק המניות יהיה שלילי. אז כן, לפעמים שיש שינויים במגמה של בנקים מרכזיים, ההשפעה המיידית היא אולי קצת תמחור מחדש של השוק ומייצרת קצת תנודתיות בשווקים. אבל אנחנו יכולים לראות שלאורך כל מחזור, למעט מחזור העלאות ריבית אחד מאוד ייחודי בשנות ה-70 מסביב למשבר אופק וכדומה, התשואות השנתיות הממוצעות היו חיוביות בשווקי המניות. בנוסף, אנחנו יכולים לראות עוד שקף מאוד מעניין, מה קורה לשווקי המניות בממוצע לפני שנות ה-90 ואחרי שנות ה-90, מ-12 חודשים לפני העלאת הריבית הראשונה, ו-24 חודשים אחרי העלאת הריבית הראשונה בשווקי המניות, כאן אנחנו דוגמים את ה-S&P 500 גם כן. אנחנו יכולים לראות שלרוב, לפני העלאת הריבית, בדרך כלל מספר חודשים, כשהשוק מתחיל לתמחר את העלאת הריבית הראשונה, יש קצת עצבנות מסביב לשווקים, ובעלת הריבית הראשונה גם לפעמים יש עצבנות. אבל לצורך העניין במקרה הנוכחי יכול מאוד להיות
אותה עצבנות שבדרך כלל מגיעה עם, עם העלאת הריבית הראשונה, כבר נתגמה לפני, כי ההיתכנות אליה היא נכון להיום ב-100%, לפחות בשוק האמריקאי. את כל התכנים שאני מעביר פה והנושאים שאני מדבר עליהם, על ההסתכלות שלנו ברמה סקטוריאלית, על הסתכלות בשוק המניות, על הריביות וכדומה, אלה דברים שאנחנו מיישמים בשוטף בתיקי ההשקעות שלנו. מבחינת שווקי האג"ח, שנה שעברה הייתה שנה מאוד חיובית, במיוחד בנכסי הסיכון, אגרות החוב הקונצרניות, כפי שאנחנו יכולים לשים לב פה בטלבון 60 כאחד מהמדדים שדגמנו, הייתה שנה מאוד חיובית. השנה הנוכחית התחילה באופן מאתגר, ואפיקים הסולידיים, אפיקי האג"ח, שמגלמים את אותן העלאות ריבית שאנחנו מדברים עליהן, פתחו בנימה קצת אחרת את השנה, אך אין זה אומר שכך השנה הזאת תסתיים. כרגע סקרתי את כל השקפים, וחשוב לי דבר ראשון להודות לכולם על ההשתתפות האקטיבית ועל כל השאלות שנשלחו במהלך המצגת, ואנחנו נתחיל לאט לאט להתייחס לכל אחת, אנחנו נענה עליהם במעין דור בינינו, נתחיל עם השאלה הראשונה. אני אתחיל על זה. אוקיי. אולי נתחיל עם זה, עם מלחמת... כן, שאלו אותנו פה על... שאלו אותנו, אי, אנחנו... סטופ שר. שאלו אותנו על המלחמה, על התרגיל, בוא נגיד במרכאות, של רוסיה, לגבול, הרוסים שלחו צבא לגבול של אוקראינה, התחילו לקרות כל מיני דברים שהיינו צריכים לחשוב איך אנחנו מתייחסים אליהם. אז קודם כל זה היה ברור שברית נאטו, שהיא כאילו הצד שבעצם אמור לעמוד ממול, אני שם בצד את הצבא האוקראיני, שעם כל הכבוד לו, הם היו קודשים אותו, הרוסים די מהר, אז הייתה פה השאלה הגדולה יותר מבחינת השקעות, לאן זה יכול להתגלגל. ואם זה היה באמת ברית נאטו, הייתה נכנסת פה לאימות צבאי מול רוסיה, זה באמת היה יכול להיות משהו מאוד גדול, אבל לאט לאט אנחנו הבנו שזה לא הולך לשם, והאמריקאים לא, בעיקר זה הלך כנראה לעניין של סנקציות. תבינו שמאוד קשה להטיל סנקציות על רוסיה, היא גדולה מדי. היא גדולה מדי, והכלכלה האירופאית... היא שותפת סחר מאוד חשובה של אירופה גם. כן, הכלכלה האירופאית תלויה בה מדי, עם חלית הגז הרוסי, הרבה מאוד קשרי מסחר, ולכן מאוד יהיה קשה להטיל סנקציות על רוסיה, תראו אפילו על איראן, יתקשו להטיל באמת סנקציות לגמרי אפקטיביות בנושא הנפט. דווקא שרוסיה התחילה להידקה ולא לפלוש, צבאות, כשאתה רוצה לתקוף, אתה תוקף, אתה לא מחכה לתת לדברים לצבא שמולך או לזה, להתחיל להתבסס, דווקא המתנה העלתה כל מיני שאלות, האם באמת הם רציניים או רק רוצים להראות את כוחם, להשיג איזה שם נקודות במישור, זאת אומרת, יש במישור הגיאופוליטי, אז יש פה המון סוגיות שאנחנו צריכים להתחבט בהן, בעיקר ההשפעה הייתה על האנרגיה. לכן אנחנו אסטרטגית, אנחנו אומרים, אוקיי, אנחנו לא יודעים לאן זה מתגלגל, אבל אנחנו נעשה כל מיני פעולות שיוכלו להגן עלינו במצב שהמצב, במקרה שהמצב מידרדר, אז אנחנו בתוך תמהיל הנכסים, אנחנו תמיד עושים הסתות, ומנסים לבסס תיקים מאוזנים, שיוכלו להגן עלינו בכל סוג של תרחיש אגב, גם אם פתאום זה נגמר הסיפור, זה כמו שפתאום רואים בימים האחרונים, והשוק חוזר לעלות, מי שהלך יותר מדי למגננה, יכול להישאר, תראה, הרכבת יכולה להמשיך בלעדה. אני חושב שגם הניסיון שלנו כישראלים מלמד, שככל שהנושא הגיאופוליטי יכול להיות מצער לפעמים ולא נעים, שככל שאירועים הם קטנים ונקודתיים, ההשפעה הפוטנציאלית שלהם על השווקים היא יחסית מהירה. ואני לא יודע, אני לא מסכם עדיין את האירוע הזה, כי אנחנו עדיין ממשיכים לקבל עדכונים כל הזמן, אבל אם באמת אנחנו הולכים לרגיעה מסוימת בחזית הזאת, ניתן יהיה אפשר להחשיב את הבליפ הקטן שהיה בגרפים המאוד ארוכים, כאירוע בר חלוף ולא משמעותי יתר על המידה. נתקדם עוד קצת, כי יש לנו הרבה מאוד שאלות. אמיר, האם ירידת מחיר הדולר לא משפיעה? טוב, צריך את ההקשר של מדי שזה נשאל, כנראה מישהו שאל בהקשר לרגע שדיברנו, אז זה לא... אוקיי, אז האם העלאת הריבית, הריביות, צפויות, אמורות להקטין חשיפה לאג"חים? יש פה כמה אספקטים, אחד כמו שציינתי במהלך המצגת, במידה והריבית תעלה בקצבים נמוכים יותר ממה שמגולם, זה ייצור רווחים אדירים,
באגרות החוב. צריך להבין את זה גם, זה לא שכל העלאת ריבית בהכרח תפגע באגרות החוב. צריך גם לזכור שאגרות חוב, יש כמה סוגים של אגרות חוב. יש אגרות חוב צמודות מדד, שהן יכולות אפילו ליהנות בהעלאת ריבית, אם באותו זמן האינפלציה תמשיך להפתיע כלפי מעלה, כמו שראינו בשנה האחרונה שהציפיות לריבית עלו, אבל האינפלציה עלתה יותר, ופתאום זה הקפיץ לנו את הערך של אותן אגרות חוב. אז כל השאלה, צריך להבין שיש לה הרבה רבדים, יש סוגיות של מחם באגרות חוב, זה אומר איזה דילות נשק. של עקום, כן. כמה אתה מקבל פיצוי על ערך לפעמים הזמן. לפעמים אנחנו יכולים לעשות כל מיני תרגילים על העקום, אנחנו בינם רוצים, אנחנו רוצים לקנות אגרות חוב לחמש שנים, אנחנו לא נקנה אותם, אנחנו נקנה אגרות חוב קצרות מאוד, זה אגרות חוב שאמורות להיפדות עוד מעט, ואגרות חוב ארוכות. יש הרבה דברים שאנחנו יודעים לעשות על העקום, אנחנו יכולים ללוות מגוף אחר, אגרות חוב ולמכור אותם בשוק, אז אנחנו, בשביל זה אנחנו בעצם נעלים את ההשקעות. אני אעבור לשאלה הבאה, האם מתכננים אפיקי השקעה מחכי קריפטו? אז אני אתייחס על זה בקצרה, ואני אתן גם לאמיר להוסיף. ברמת העיקרון אני יודע שמרכזים ברמת הפניקס אקסלנס הרבה מאוד מאמצים בבחינה מהי הדרך הנכונה לאמץ את הכניסה אל תוך העולם הזה. אני חושב שנכון להיום כבר אין ספק שזה לא תופעה ברת חלוף ולא טרנד, אלא במובנים כאלה או אחרים, עולם המטבעות הדיגיטליים, בכוונה אני אתייחס למטבעות דיגיטליים ולאו דווקא לקריפטו, הוא כאן כדי להישאר, והעדות האמיתית לכך היא שכל הבנקים המרכזיים נכון להיום, בוחנים את הנושא הזה, הם למדים אותו, הם בונים סט של רגולציות והתייחסויות, כיצד להתכונן לעולם הדיגיטלי החדש. כך שהנושא הזה הוא כרגע עדיין בבחינה, וזו התשובה שאני יכול כרגע להגיד לגבי. אני כן אוסיף משהו. תראו, אנחנו בתור נעלי השקעות של גוף שמרני יחסית, אנחנו מחפשים, כמו שקצת הצגתי במצגת, אנחנו מחפשים השקעות שנותנות תשואה, שאנחנו יכולים להעריך את השווי שלהם. יש בעיה מאוד קשה להעריך שווי של מטבע קריפטו. אנליסט לא באמת יכול לשבת ולהגיד לנו, צריך להיות שווה לצורך העניין הביטקוין, 40,000 דולר, 60,000 דולר, מיליון דולר, יכול להיות שיהיה למיליון דולר, יכול להיות שהוא ירד ל-10,000 דולר, אנחנו לא יודעים לתמחר את הנכסים האלה, ולכן נכסים שאנחנו לא יודעים לתמחר, אנחנו לא נכנסים להרפתקאות, אנחנו כל נייר שאנחנו קונים לעמיתים שלנו, לחוסכים שלנו, אנחנו כל נייר כזה בוחנים אותו מכל הכיוונים, עושים עליו ועדות, מעלים אותו לפורומים, דנים על החברה, דנים על הנייר, ולקנות קריפטו, אנחנו ברמה של ניהול השקעות, אנחנו לא שם, אבל אנחנו יודעים שיש ביקוש, והרבה אנשים רואים את העליות, ורוצים להיות חשופים, ואנחנו גם כגוף שרוצה להציע שירות כזה, אז אולי בתיקים אנחנו לא מכניסים דברים כאלה, כי זה באמת מאוד מסוכן, אבל אולי כן נציע כמו ש... יש דרכים גם נוספות ומשיקות, כלומר, בדיוק. אם אנחנו באמת חושבים שעולם המטבעות הדיגיטליים ועולם הקריפטו הוא מעניין, אז תמיד אפשר למצוא דרכים דרך חברות שנותנות בדיוק. שירותים נלווים או חיצוניים או מסביב לעולם הזה, שיכולות מאוד ליהנות מהצמיחה המטאורית של התחום הזה. בדיוק. האם ניתן להרחיב על מדד הרכש, כיצד, על מדד מנהלי הרכש, כיצד משתמשים בו בתור אינדיקציה, אני אתן לך למה. כן, זה מדד שאני תיארתי אותו במהלך המצגת, זה סקר, וזה סקר שיש כמה חברות שמנסות לעשות את הסקרים האלה, בכל מדינה, אצלנו בישראל לדעתי בנק פועלים עושה סקר דומה, שלמעשה פונים למנהל רכש בחברות הכי גדולות, ושואלים אותה שאלות בנוגע לתוכניות העסקיות שלהם. רק לענות בכן ולא, ממש זה מדד סקר מאוד פשוט, האם אתה מתכוון לגייס יותר עובדים ממה שגייסת בחודש שעבר? האם אתה מתכוון, קיבלת יותר הזמנות החודש ממה שקיבלת בחודש שעבר? האם שילמת מחירים גבוהים יותר? בדיוק, האם המחירים ששילמת יותר גבוהים? האם אתה מתכוון לעלות מחירים יותר ממה שהתכוונת בחודש שעבר? ופשוט לוקחים ככה את כל התשובות, ובסוף שמים את זה על הציר שהחמישים, זה נקודת אמצע. סוג של כן... נקודת האמצע לא התרחבות ולא התקבצות. כן, קו פרשת המים. וברגע שאנחנו מתחילים להגיע לרמות שסביב 60, זה הרמות ההיסטוריות שאותתו לנו להתרחבות מאוד מהירה של כלכלה. זהו, זה בעצם המדד, והשוק ברגע שהוא מתפרסם, כמובן שיש הרבה חברות שמתפרסמות, יש את החברות שהשוק נותן להן יותר משקל, בעל המשקל הגבוה ביותר זה של חברת ISM בארצות הברית. שאלה נוספת, האם השוק הישראלי ימשיך להיות חזק?
אז לשאלה הזאת אני הייתי רוצה, התייחסתי בקצרה מקודם, אבל הייתי שמח גם לשמוע את אמיר פה. בקונטקסט של הנתון המאוד אקטואלי שהשתחרר היום, שהתחלת לספר לנו עליו, ששוק המניות בעצם הוא לא מנותק מפעילות הכלכלית, כמו שלפעמים אוהבים לטעון בתקופות מסוימות, והוא כן נותן בבואה ותמונה מסוימת לפעילות הכלכלית, המקרו-כלכלית במדינה. ואני חושב שהנתון הפתיע נכון להיום בעוצמתו, נכון? בוא נגיד, עם כל הצניות, אנחנו כן הערכנו קצבים כאלה, בתחזיות הפנימיות שלנו, הערכנו קצבים כאלה של התרחבות. אגב, לא, קרן המטבע העריכה שהצמיחה תהיה בישראל 7.2 ב-2021, וזה סיים 8.1, כן? זה לא שיצאנו מפרופורציה, הכלכלה הישראלית כן מאוד חזקה, הנתון הזה בלי קשר מאוד מאוד חזק, גם אבסולוטית וגם לא אבסולוטית. עוד דבר מאוד מעניין לגביו, שאנחנו עברנו את הנקודה שבה הציפיות היו לפני הקורונה, שנהיה בו בשנת 2021. כלומר, באופן די פרדוקסלי, אולי קצת לא פוליטיקלי קורקט להגיד אותה, מבחינה כלכלית המשבר הזה עשה לנו טוב? המשבר הביא להרבה מאוד התייעלות טכנולוגית, הרבה חברות גילו אולי הרבה אבטלה סמויה לאורך הדרך, גילו... סטארט-אפים. הרבה פתרונות טכנולוגיים שישראל בלטה בהם. אגב, גם הצין מאוד תרמה לכלכלה הישראלית, כל הבועל בשרשרת ההובלה הימית, מסתבר שהם שם הכניסו לנו הרבה מאוד כסף. ההפחתות ריבית בעולם, התמריצים של ממשלות מאוד דחפו את הביקושים המצטרפיים. שואלים לגבי השוק הישראלי, אבל יש את הענפים באמת, כמו שאבי אמר, שהם מאוד מאוד רלוונטיים לכלכלה הישראלית, זה הביטוח, זה הפיננסים בכלל, זה הבנקאות, זה הכימונאות, אבל יש הרבה חברות גם שנסחרות בישראל שהן תלויות מאוד בכלכלה הגלובלית, ואנחנו בתור מנהלי השקעות חייבים להבדיל מה נסחר בישראל, אבל הוא לא באמת משקף את הכלכלה הישראלית, ואנחנו, שאנחנו רוצים להגדיל חשיפה לישראל, אז זה לא מספיק לקנות את מדד תל אביב, מ-25, או יתר. אתה רוצה להיחשף לכלכלה של מדינת ישראל. בדיוק, אם אנחנו רוצים להיחשף לכלכלה של מדינת ישראל, אנחנו צריכים לרדת לרמת הסקטורים, ולהבין איזה מהענפים הם באמת בעלי רגישות, כמו התקשורת, בנקאות. בנקאות, כמו שציפו, כל הפיננסים. ולגבי, אני רוצה לחדד עוד נקודה, האם שוק הישראלי ימשיך להיות חזק, כי מה שאנחנו דגמנו פה זה בעצם את ההיסטוריה, מה השנה שעברה, אבל תחזיות בנק ישראל, לפחות לגבי שנת 2022, לצמיחה, היא מהגבוהות שנצפים בעולם המערבי, לא כך? כן. בנק ישראל באמת צופה שאנחנו נצמח השנה ב-5.5%. דווקא בהקשר הזה אנחנו... יותר גבוה מסין ל-2022. אני זוכר, אני תיארתי לכם, כלכלת ישראל היא באמת בעשור האחרון פתחה מבהירים בצורה שאני לא ראיתי דבר כזה, אנחנו, זה בא לידי ביטוי גם בשקל, שההתחזקות שלו היא לא סתם, היא לא מנותקת, מאוד עזר לנו כמובן גם הגז, שהתחלנו, זה גם תרם לנו מאוד, וגם עכשיו עוזר לנו מאוד, אנחנו צריכים לשמור על מחיר חשמל יחסית נמוכים למה שאנחנו רואים משתולל בעולם, אז הכלכלה הישראלית חזקה, אנחנו בטח שנחשפים אליה, אבל בעולם יש המון יתרונות, חייבים לציין את זה גם, השקעות בעולם מאפשרות לנו הרבה פיזור, מאפשרות לנו להקטין סיכונים, אנחנו לא יכולים להיחשף רק לכלכלה הישראלית, יש המון ערך בעולם. אז אנחנו לדעתי סיכמנו את כל השאלות שנשלחו לנו. דבר ראשון אני רוצה להגיד איזה מילה וחצי על שנת 21, אנחנו במפגש היום שבא לסכם אותה ולדבר קצת על 2022, אבל הייתי רוצה לציין לחיוב באמת את השנה המאוד מוצלחת שהייתה לנו בחברת ניהול התיקים ובפעילות שלנו בניהול התיקים, עם תשואות מרשימות ומאוד איכותיות בכל הפרמטרים שאפשר להסתכל עליהם, בכל אפיקי ההשקעה, כפי שאלעד תיאר בתחילת המצגת, שאנחנו מחלקים את העבודה שלנו על התמחויות מקצועיות. הייתה שנה מאתגרת גם, משום שחווינו לא מעט גלי תחלואה במהלכה, ששינו את הדינמיקה לגמרי בשווקים, וחייבו כל מנהל השקעות להיות אקטיבי, ולדעת להגיב לשווקים, ולאתגר כל הזמן את החשיבה. בנוסף אני רוצה לציין שאנחנו ממשיכים להיות עם האצבע על הדופק כל הזמן,
אמנם אנחנו מסתכלים בפריזמה של טווחים מאוד ארוכים, אבל אנחנו יכולים גם לרדת לפריזמה של טווחים מאוד קצרים, ולחשוב היטב לפני שאנחנו מגיבים לאירועים בשווקים. אני חושב שהאירוע האחרון שקיימנו עליו הרבה מאוד דיונים בנוגע למתיחות הגיאופוליטית בין רוסיה לאוקראינה ונאטו, אני חושב שהסבלנות השתלמה במקרה הזה, עוד מוקדם קצת לדבר ולהכריז על כך, אבל אנחנו נמשיך להיות עם היד על הדופק כל הזמן, ואני רוצה להודות לכולכם על האמון שאתם נותנים בנו, ואני מקווה שזה יהיה אחד מיני מפגשים מרובים שנעשה. תודה רבה לכולם על ההשתתפות, אתם מוזמנים לשלוח למנהלי הלקוחות שלכם שאלות נוספות, אם לא הספקנו לגעת בהכל אנחנו מצטערים, ושיהיה ערב טוב לכולם.